תגנוב מבנק, לא אל תגנוב מבנק. כי בית כלא זה לא משחק, לא אל תגנוב מבנק. חיים של פשע, אל תחיה, חיים של פשע, אל תחיה. בסוף אתה רק תתחרט, חיים של פשע, אל תחיה. אתה לא רוצה לגמור רשות פלילי, כולם פה יזכרו לך את הפשעים. עבירה זה לא כדאי, עבירה זה לא כדאי. כנס כספי הוא יותר מדי, עבירה זה לא כדאי. מי זו? הולכת, הממנת הרעה מתחמקת. רגע, לא, זה אמיתי, ממש בורחת מכאן.